השמות החמים הם השמות של עופר לוי, זהבה בן, יואב יצחק, גם דקלון הוותיק וגם ענת המהממת. חילי כהן ניגש לתחנה המרכזית לשמוע מה קורה, האם ענת היא מהממת וגם מאיימת או מחממת. הנה. ענת, שמעתי אותה, היא משהו משהו. אני אוהב אותה, איזה מותן. את מי מהממת? ענת, ענת. על הבא הייתי מתחתן איתה. אני לא מכירה את ענת מבאר שבע? זמרת? אולי רקדנית? העיקר יהיה שלום בארץ, יהיה כל עם ישראל, יהיה אחדות. הלו, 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 how are you? ענת חרושה ביביצה. עוד פעם. על החיים, על האהבה בעיקר, על האנשים שהם בודדים, שהם עניים, אנשים שנופלים בחיים, על כל הבעיות שבחיים. אני רק רוצה להגיד שגם אני זמרת, שבקרוב אוטוטו יוצאת עם תקליט. והנה היא כאן, בגודל טבעי ובצבעים טבעיים, ענת המהממת, ערב טוב לך. ערב טוב, רעוד. המהממת זה שם משפחה? לא. איך זה קרה? את השם המהממת, אני פותחת העיתון, נורא, ענת המהממת במודעה, כל כך מוזר. בעל מועדון, מפרסם במודעה, ענת, אני אומרת, זאת אני, לא אני, מה פתאום, מהממת פתאום. ומאז השם הזה רודף אותי. ומה השם האמיתי, מותר לגלות? בסך הכל ענת כהן. ענת, והמאיימת, מה העניין הזה? אני חושבת שאני לא מאיימת, אלא מפרגנת לאחד ואחת. והשיר לא אכפת לי שאותו תשמיעי לנו עכשיו. הוא שיר... הייתי אומר, די חריג בעצם בתחום של המוזיקה המזרחית, כי הוא שיר פמיניסטי. הלחן הוא מזרחי מטורקיה, והמילים של יוש גרנות, והרעיון הוא מערבי. אני רוצה להגיד שאני נורא מזדהה עם השיר הזה, ואני נהנית לשיר אותו מאוד. אז הנה, השלאגר של ענת המהממת, מי ייתן ותהי מהממת עוד שנים רבות? תודה רבה. לא אכפת לי.